רוב הקתדרלות ברחבי אוסטרליה בכלל, בניגוד לאירופאיות, באירופה רוב הכנסיות, התקרה שלה מסויה אבן, כנסיות הגודל. את כל המבנה הזה שאנחנו כאן רואים בהקמה, זה הולך להיות המבנה לרגל 100 שנים לפדרציה, כאן בצד ימין. המבנה לשמאלו, העוקץ הלבן הזה, תחתיו יש למטה את המרכז התרבותי שלהם.
יש שם את בית התיאטרון ומרכז הירידים, ממש למטה אנחנו לא יכולים לראות, אבל הוא מסמן. ממול, זה הכפר האולימפי של מלבורן 56. ממש ממולנו, כאן נערכה האולימפיאדה. המקום עדיין משמש והוא פעיל, משום ש... גם דבר חשוב, הבחורה בכל נושא הספורט שייכת למלבורן. מדוע? קודם כל, תחרות הטניס הפתוחה, שמתקיימת כחלק מסבב הגרנד פרי, מתקיים כאן, תחרות הטניס הפתוחה. דבר נוסף, יש השם הרשמי, אבל זה בעצם רוגבי, גם הוא, משחק אגם משוחק כאן בקומפלקס הזה. בעצם, אם תרצו, בירת הספורט של אוסטרליה היא מלבורן. פלוסי. וזה היחידי, סלון הספורט היחידי, 15,000 צופים נכנסים כאן. ושוב, כאשר אתם תראו את תחרויות הספורט המשודרות מאוסטרליה, תחרויות הפתוחות, הן כאן. צד ימין, למה יודעים להערכתם יש באוסטרליה, גם לא רצו לומר הערכה, כי אין מספר נקוב רשמית. הוא היה מוכן להסתכן. הערכה שלו הייתה קרובה לשלי. אם כאן חיים כ-50-55,000 יהודים, סידני המספר גם כן מתקרב, בסביבות 45-50, הערכה כ-150,000 יהודים חיים בסך הכל באוסטרליה. כן, עכשיו, יש נקודה יהודית לא פחות חשובה. כאשר בוטמן ופסקו מייסדים את המושבה, במהלך התקופה הראשונה של הגילוי הגדול של הזהב, הבעלה לזהב, הם בעצם נותנים לקבוצת אנשי עסקים מתסמניה בעצם זכות או חזקה, אם תרצו, לסחור עם האבוריג'ינים, לקנות אדמות מהאבוריג'ינים. הייתה שם קבוצה של בין 15-16 איש, אנשי עסקים, שקיבלו את הזיכיונות. שניים מתוכם, סולומון וסולומון, היו יהודים. אחד מהם לימים הפך להיות בנקאי מאוד חשוב במלבורן, בנק סולומון. אז כך שהקשר של היהודים הוא לא איזושהי out of the blue, ובעקבות משהו, אלא ממש מתחילתה של המושבה כאן. מילה לגבי הנושא של ההגירה. לצערנו, תופעה שחוזרת על עצמה גם כמובן בכל דרום מזרח אסיה, אבל גלי ההגירה הגדולים תמיד היו בעקבות המלחמות. גל ההגירה גדול מאוד היה בעקבות מלחמת העולם הראשונה. גל ההגירה לא פחות גדול בייחוד של יוונים, יוגוסלבים ואיטלקים היה לאחר מלחמת העולם השנייה. והבום הגדול האחרון היה של דרום מזרח אסיאתים, כלומר, לאוס, קמבודיה, וייטנאם. וזה בעקבות מלחמת וייטנאם. אבל בכל מקום שעלתה אחת הקבוצות המטורפות, למשל אם זה פטט לאו ולאוס, או שזה החמרוש בקמבודיה, האומללים חיפשו מקום לברוח והם ברחו לכאן. אבל קלטו אותם כאן? קלטו אותם כאן. קלטו אותם כאן. הם לא כמו בסינגפור שצריך לצאת מלחמת וייטנאם. לא, קלטו אותם. אוסטרליה מהבחינה הזו הייתה כאן מדיניות באופן יחסי, זה שוב, לא לקבל את זה כאקסיומה, לזכור שני דברים. הייתה על כך, כמדומני, סדרת כתבות די נרחבת, גם בעיתונות הישראלית, כאשר עלה הנושא של ילדי תימן, הילדים החטופים, מסתבר שכבר היה את ההיסטוריה לזה גם כאן. חטפו ילדים אבוריג'ינים בתוקף תקנה, שילד אבוריג'יני שחשוד אולי שאחד מהוריו היה לבן, יילקח מהוריו האבוריג'ינים. ועשרות אלפי ילדים נעלמו כך. אוסטרליה עברה שינוי בשנים האחרונות עם הקהל חטא, והיא מנסה לתת היום לאבוריג'ינים חלק מהזכויות שנגזלו מהם. אני מקווה שזה לא מאוחר מדי, זה עדיין מעט מדי. וזה נער הירה שהזכרנו אותו קודם. כן, הביטו גם ימינה מעבר לכתף שלי ותראו את קו הרקיע שלהם. יארה, יארה. יארה, לא לבלבל, כי הנהר הראשי שזורם בוויקטוריה נקרא מוראי. אבל במלבורן עצמה לא יציב לחלוטין. אז לא אקבל את זה כאיזושהי אקסיומה, שאם עכשיו יהיה שמש, זה גם יישאר כך. Thank you.
חיילים. ניו זילנדים ואוסטרלים מתנדבים, כולם, התנדבו במלחמת העולם הראשונה, להילחם כחלק מהצבא הבריטי. ומתוכם 92 אלף נהרגו, רובם במערכה אחת, בגליפולי, במחבואות, עם מכונות יריעה, ולא עשו כלום. וחיכו שהאומללים ישמעו את השריקה של המשרוקית, יצאו והסתערו, ופשוט ישבו וקצרו אותם שורות, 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 ומי שניהל את הקרב הייתה המפקדה הבריטית. מה אכפת לאנגלים? זה אוסטרלי וניו זילנדי. 92 אלף ואחד לא סרב פקודה. וזה כמובן יום גאווה מבחינת האוסטרלים. לאחר מכן, אותו יום אנזק, שהוא לכבוד החיילים הספציפיים, הפך להיות יום זיכרון לכל החיילים האוסטרליים, משום שחיילים אוסטרליים המשיכו ללחם תחת דגל הבריטי, גם במלחמת העולם השנייה. ולעוד נקודה שאני רוצה להרחיב, טיפון, עוד משפט אחד. גם במלחמת וייטנאם, חיילים אוסטרליים וניו זילנדים נלחמו לצד האמריקאים. ומאחר ובתקופת וייטנאם, התחיל בארצות הברית, בזמנו גל מחאה אדיר, כנגד מלחמת וייטנאם, הגל יפשט גם לאוסטרליה. ואחד הדברים הנוראים שעשו, מישהו התגנב בלילה וכתב גרפיטי את המילה No More Peace על האנדרטה הזו. וזה כמובן היה זעזוע מאוד גדול לאוסטרלים, שהנה זה גם מגיע לכאן. אפשר לקנות אותו באיזה בארץ. יש כל מיני צבעים, אדום.
Sale po semaforze da dire che questo è il momento. Ok, però se possiamo proprio a Ghibise. I'm going to start.
זה בנק? כן, לא פולבול. שני דענים של בנק שמאיר, אמרנו שזה נכון. פולבול זה מגדש הכסף. הבנקים, יש לנו את האפשרות להחליט כאלה. בנק. בנק.